זה החולצה אוריגינלי, אין בכל הארץ. זה רק, בכל הארץ זה רק מספרד. מכרו את כל הארגנטינאים. יפה מאוד. תודה רבה. אני כמובן, אין לי העדפות, אבל שארגנטינה תנצח. בטח. Un saludo de mi parte, que agradezco siempre su generosidad para conmigo y que además es un amigo. Y le agradezco mucho las palabras cuando dijo que hinchaba por Argentina, digamos por Javier Milei. והוא מאוד שמח בגלל שכבודו אמר שהוא בעד ארגנטינה בגלל חבייר מילי. חבייר, אתה חבר אמיתי. You're a great friend. We support you. We support Argentina in so many ways, including tomorrow. Good luck. אני לא מסתיר את זה שאני אוהד את ארגנטינה. אני חושב שרוב אזרחי ישראל אוהדים את ארגנטינה כי הנשיא מילי עשה מהפכה ביחסים של ארגנטינה איתנו, ואין לנו ידידים גדולים יותר וטובים יותר. ולכן אנחנו תומכים בכם. Vamos Argentina! זהו, באמוס ארגנטינה. Vamos Argentina! באמוס ארגנטינה. מצוין. בהצלחה. תודה.